שלום, בסרטון כאן נלמד על הדואר האלקטרוני אישור הצטרפות למועדון, מהו בכלל הדואר הזה, כיצד עורכים אותו לצורכי העסק שלך ומהי חשיבותו. ובכן, מהו בכלל דואר האלקטרוני אישור הצטרפות למועדון? כאשר אנחנו מוסיפים לקוח למועדון, נשלח לו באופן אוטומטי דואר אלקטרוני שכולל בקשה לאישור של הלקוח לצירופו למועדון הלקוחות. ובכן, מדוע הדואר הזה ללקוח לאישורו חשוב? מדוע לא להוסיף אותו לרשימת הלקוחות ולשלוח לו דואר מתי שמתחשק לנו? א', זאת דרישת החוק. יש את חוק דואר הזבל מ-2008 שאוסר לשלוח דואר אלקטרוני ללקוחות בלי אישורם. דבר שני, ברגע שלקוח מאשר יש לך שני דברים. א', אישור שהלקוח באמת מעוניין להיות במועדון הלקוחות שלך, וב', יש לך את התאריך שבו הוא אישר, שמבחינה חוקית זה דבר נדרש וחשוב. נקודה שלישית, האישור של הלקוח מוכיח לך שהלקוח אכן ראה את הדואר שלך, והדואר לא מגיע לתיבת דואר הזבל למשל, כמו שקורה בהרבה מקרים. הדבר האחרון הוא ייחודי לעסקדו, ולקוח שמאשר מתבקש גם להכניס את תאריך יום ההולדת שלו, דבר שמאפשר לך תקשורת נוספת עם הלקוח. אז בואו נתחיל. זהו מסך הכניסה למערכת, ובצד ימין אנחנו רואים את סרגל הניווט שמכיל את הנושאים השונים של מערכת עסקדו. כאשר אנחנו לוחצים על כפתור למשל ניהול לקוחות וקבוצות, נפתחים לנו המסכים שבהם אנחנו רואים את האפשרויות השונות בתוך המערכת. אז יש לנו את ניהול לקוחות וקבוצות, תקשורת, גלריה, העסק שלי, סטטיסטיקה ואפשרות ליצירת קשר איתנו. בואו נגיע לתקשורת. יש לנו פה 5 נושאים, אותנו מעניין אישור הצטרפות למועדון הלקוחות. כאשר אנחנו לוחצים, נפתח לנו המסך, ואנחנו רואים במסך את הכותרת, את סרגל הפעולות במסך, שבו אנחנו יכולים לבצע פעולות שונות על הטבלה שנראית כאן למטה. בטבלה אנחנו רואים את הנושא, במקרה הזה רשום מה שרשום, ואנחנו רואים גם פעולות אפשריות, אחד מהם הצגת המצגת מוקדמת של ההודעה, ושתיים עריכה שלה. אז בואו נלחץ על ההצגה המוקדמת. בהצגה המוקדמת אנחנו רואים מספר דברים שחייבים להיכלל בכל מכתב. הדבר הראשון, מיד נראה אותו, זה שם העסק. שם העסק במקרה הזה, פרחי הגליל. הדבר השני זה הנושא שאנחנו קובעים בשורת הנושא, וזה במקרה הזה הצטרפות לרשימת הלקוחות המועדפים שלנו. הנושא הזה מנוסח על ידך. זהו אגב מה שאנחנו רואים כרגע, זהו מכתב הגנרי שנמצא בכל מערכת כאשר מתחילים, ואותו אפשר לערוך, כפי שנראה מיד. דבר שלישי, יש לנו את השם הפרטי של הלקוח, כי הפנייה היא תמיד אישית ללקוח. בגוף המכתב, זהו הנוסח שבו אנחנו מבקשים מהלקוח להצטרף למועדון, נוסח כזה או אחר שצריך להתאים לעסק שלך. למטה אנחנו רואים את השורה לאישור ההצטרפות. לקוח שלא לוחץ על השורה הזאת, הוא לא לקוח פעיל. לעומת זאת, לקוח שלוחץ הופך ללקוח פעיל שניתן לשלוח לו מכתבים מהמערכת. מתחת לזה, לפי דרישת החוק, יש את פרטי העסק, הכוללים את השם, את הדואר האלקטרוני וכו' וכו', טלפון, ובחלק התחתון יש אפשרות הסרה, כמו שדורש החוק, לקוח יכול להסיר את עצמו מהרשימת הלקוחות שלך. אז בואו ניכנס לעריכה. אנחנו לוחצים על העיפרון לעריכה ונכנסים בשלב הראשון לשדה הניסוח. בואו נראה את המרכיבים. קודם כל, כרגיל, יש את הכותרת, אישור הצטרפות למועדון. מתחת לכותרת יש לנו את הריבון, או את סרגל הפעולות, שכולל בתוכו אפשרויות פעולה על המסך. במקרה הזה שמירה וחזרה לרשימה, שזאת חזרה לטבלה. מתחת לזה יש לנו את 3 השלבים של הניסוח, שכוללים את התבנית, בחירת תבנית, שזה העיצוב,
הניסוח והתצוגה המוקדמת. מתחת לזה יש לנו את השורה שהיא שורת הנושא, אפשר לנסח אותה מחדש לצורכי העסק. מתחת לשורת הנושא, שתופיע כמובן בתיבת הדואר של הלקוח, יש לנו את העורך שכולל בחלק העליון את האייקונים או את הצלמיות שבה אנחנו עורכים ומעצבים את ההודעה, כפי שמנוסחת בשדה של העורך בחלק התחתון של המסך. אז אנחנו כרגע עוברים לשלב התבנית, חוזרים לשלב התבנית, ואנחנו רואים שבמסך התבניות יש לנו מספר די גדול של תבניות, עם תמונה, בלי תמונה, בצורות שונות, ומה שמודגש בצבע ירוק זאת היא התבנית שכרגע נבחרה. אם נעבור עם העכבר על התבניות, אנחנו נראה שבכל תבנית יש לנו אפשרות גם לבחור רקעים שונים. כרגע אנחנו למשל נמצאים ברקע הלבן, אבל אפשר לבחור כל רקע אחר כפי שנרצה. ברגע שלוחצים על המרובע, ביצענו את הבחירה ועוברים לשלב הניסוח. שומרים את הניסוח, אפשר לשמור אותו, אפשר לשנות את הנושא, אפשר לשנות את הנוסח, אפשר לכתוב באנגלית, מי שרוצה, כל דבר אפשרי. אוקיי, לאחר מכן אנחנו ניגשים לשלב התצוגה. בשלב התצוגה אנחנו רואים את מה שאנחנו בחרנו. במקרה בחרנו עיצוב עם תמונה למעלה. כרגע אין תמונה כי לא בחרנו. לוחצים על המרובע ונכנסים לגלריה ובוחרים את התמונות שהוכנו שם מראש ושומרים אותם. עכשיו, אנחנו יכולים, נניח שהתבנית הזאת לא מוצאת חן בעינינו ואנחנו רוצים לשנות אותה. אז בואו נבחר למשל את התבנית בצבע הזה, אנחנו לוחצים על המרובע בצבע המתאים, וכאשר אנחנו נגיע למסך התצוגה, אנחנו רואים את הרקע המתאים שנבחר עם התמונה שבחרנו. ואם אנחנו רוצים לשנות את התמונה, פשוט לוחצים עליה, עוברים עוד פעם לגלריה, בוחרים את התמונה הרצויה, מבצעים את השמירה, ואחרי שמקבלים את ההודעה, חוזרים לרשימה, שהיא הטבלה. והנה ההודעה שלנו ללקוחות, ההודעה הראשונה ללקוחות, ואנחנו יכולים לראות איך היא נראית בלחיצה על האייקון של העין. דבר אחרון, יש לבצע בדיקה. הבדיקה היא למעשה משלוח של ההודעה אליך, לדואר הפרטי שלך. זאת היא פעולה חשובה, שחשוב לבצע אותה בכל הודעה שאנחנו מחברים אותה לפני משלוח ללקוחות. תודה.